ישראל במלחמה. חמאס מסרב לשחרר את כל הילדים ואימותיהם, בישראל מתלבטים אם ללכת על עסקה מצומצמת. חמאס מבין רק כוח. כשאתה לא נותן לו כלום ונשאר על הקו, הוא יכול לדון איתך 20 שנה. הקבינט יתכנס מחר בעקבות החלטת נתניהו לאשר הכנסת דלק לרצועה שנחשפה בכאן חדשות. סמוטריץ' ושרים נוספים זעמו. אם תהיינה מגפות, תעצר הלחימה. לא נוכל בתנאים של משבר הומניטרי ובתנאים של זעקה בכל העולם להמשיך בלחימה. צעדת משפחות החטופים תגיע מחר לירושלים, קריאות גנאי לשר מיקי זוהר שיצטרף לצעידה. בושה! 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 דרכה האחרונה, אחרי שגופתה הותרה וחולצה מעזה, החיילת נועה מרציאנו הובאה למנוחות במודיעין. היום אנחנו מבקשים סליחה שלא הצלחנו. אחים לנשק. לומר את האמת, בשביל העשירי היה לי הרבה יותר מפחיד ממה שהיה לי בעזה. בעזה הרגשתי את הכוח של צה"ל, בשביל העשירי לא הרגשתי. בטקס הסיום של קורס קצינים קרביים אתמול, המפקדים דיברו על חושך ואור, הצוערים על הרצון העז לנצח, וההורים על לילות ללא שינה. פחד אין סופי. אין שינה. אתה רואה את העיניים. צעדת השיבה. אורי לוי עם משפחות החטופים ערב ההפגנה מחר בירושלים. אני מתה עליה, רק שתחזור בריאה ושלמה, אני אוהבת אותה כל כך, אחותי הגדולה. העיניים של המדינה. There is always a but, because at the end of the day, people care about civilian lives. So when they hear that 11,000 Gazans have been killed, for them, October 7th just doesn't justify doing that. For them, it's too much. האם הכתבים הזרים מלבינים את פנינו בעולם, או שפשוט מדווחים על מה שהם רואים, ללא מורא וללא משוא פנים? I saw what they did. When the father takes his... וגם בלדה לעוזבי קיבוץ. ואם את לא מספיקה לרוץ לממ"ד? אז אמא באה. אני תמיד יודעת שהיא תבוא. 10 שנים עם תושבי כרם שלום, מאז מבצע צוק איתן ועד למלחמת חרבות ברזל, פרויקט יהודי מיוחד של חדשות שישי. אני חוזרת הביתה, ברור שאני חוזרת הביתה, אני חוזרת לבית ספר. זה יהיה שונה כי יהיה יותר ריק. ערב טוב ושבת שלום לכם. זה היום ה-42 למלחמה והוא עומד בסימן משבר בממשלה. בעקבות החלטת הקבינט המצומצם לאשר הכנסת דלק לרצועת עזה, שרים סמוטריץ' ובן גביר זועמים על ההחלטה ודורשים את הכנסתם לקבינט המלחמה. על רקע צעדת ההמונים לירושלים ביוזמת מטה המאבק להשבת החטופים, ראש המטה לביטחון לאומי צחי הנגבי שופך אחר הצהריים מים צוננים על העסקה המתגבשת ואומר שבשלב הזה אין עסקה לשחרור חטופים. בצפון, עוד יום קרב. מלבנון וחיזבאללה צה"ל הפיל רחפן שחצה משטח לבנון לישראל באזור מטולה ותקף בתגובה לשיגור טילים נגד טנקים לעבר הגליל העליון. 4 אזרחים נפצעו מירי הנ"ט, 1 קשה, היתר בינוני וקל. ועל רקע העימות בממשלה על הכנסת הדלק לרצועה, נתניהו הקדים את כינוס הקבינט המורחב למחר בערב. מיד נדבר על כל הנושאים האלה ועוד עם כתבינו ופרשנינו, אורחינו כאן באולפן. נהיה כמובן גם בשטח עם הכתבים שלנו בכל מוקדי ההתרחשויות, אבל אנחנו פותחים עם הקשיים בדרך לעסקה לשחרור חטופינו מעזה. פותחים איתך, רועי שרון, איפה עומדת כרגע העסקה והדילמה סביבה? כן, שבת שלום. הוויכוח שמתעורר אתמול בקבינט המלחמה המצומצם סביב עסקה לשחרור חטופים הוא האם להסכים לעסקה בתנאים החדשים שחמאס הציב והרים.
כשכל יום, הנימוק אומר שכל יום שחולף מסכן עוד יותר את החטופים ומקטין את הסיכוי להביא עסקה, כשמהצד השני הגישה אומרת ללחוץ בפעולה הצבאית כמה שיותר לחץ צבאי על חמאס, כשהנימוק אומר זה הצעד היחידי שיעזור להביא עסקה ולהשלים את העסקה ולהחזיר את החטופים. צריך להגיד, גם אלה וגם אלה רוצים כמובן בהחזרת החטופים ורוצים להביא עסקה. הדילמה היא מה יביא את העסקה הזאת יותר מהר ומה יחזיר את החטופים, וזה בהחלט דילמה אכזרית. לגבי הדרישה של סינואר, דרישה שקפצה ביום רביעי בערך באמצע הלילה, עד שאתם לא יוצאים משיפה אין על מה לדבר. כרגע אין הנחיה כזאת לצה"ל, צה"ל ממשיך לעבוד בשיפה, וגורם מדיני אומר לנו אנחנו בכל מקרה נצא משיפה בעוד כמה ימים, פשוט זה יהיה כשנסיים לעבוד שם. ובהקשר הזה צריך לזכור שזה בניגוד לעסקת שבויים, כשיש לעסקה לשחרור חטופים, כשיושבים בשני חדרים באותה קומה בבית מלון ומיד מעבירים מסרים, הפעם הסיבוב פה הרבה יותר ארוך, עד שזה מגיע לקטר ועד שסינואר ברצועה. כל הסיבוב הזה זה סיבוב מאוד ארוך ולכן זה לוקח זמן. נכון לאתמול לא התקבלה החלטה בקבינט המלחמה המצומצם, כשהמשמעות היא נכון לעכשיו העסקה תקועה.